ערב טוב לכולם, השעה 8, אז אנחנו נתחיל. מי שיצטרף אחר כך, יצטרפו אחר כך. ערב טוב לכולם ולכולן, תודה רבה שהגעתם, ברוכים הבאים להרצאה הרביעית בסדרה שלנו של מגזין סגולה, מגזין ישראלי להיסטוריה. אני תהילה ביגמן, אני קודם כל תודה לסגולה, לבמה, ותודה לחגי עמיצור מהמכון ללימודי הגליל, שגם שותפים איתנו. אז כמו שאמרתי, קוראים לי תהילה ביגמן, אני דוקטורנטית ללימודי אסלאם והמזרח התיכון באוניברסיטה העברית, יש לי גם תואר שני בהיסטוריה. אני מומחית למשפט מוסלמי, כלומר להלכה אסלאמית ולמשפט השוואתי. אני מקווה שכולם שומעים ורואים טוב את המצגת. אם אפשר רק לסמן לי שרואים ושומעים. שומעים, רואים. תודה. אוקיי, אני מניחה שיהיו לאנשים מדי פעם שאלות או הערות. אני מציעה שאנחנו נשאיר את כל אלו לכמה דקות האחרונות של ההרצאה. אפשר או לכתוב בצ'אט או אחר כך לפנות. אז אני גם כותבת בסגולה באמת כבר הרבה שנים, במה נחמדה ואהובה, ותודה על ההזדמנות גם ככה להרצאות. בחרתי לקרוא לשיחה שלנו על חודש רמדאן, ותכף אני גם אסביר כמובן למה כתבתי פה משהו שנראה כמו רמצ'אן. בחרתי לקרוא לו ממתי מקדשים את הלבנה בערבית, שזה כמובן רפרנס לפתיחת מסכת ברכות של הגמרא, ממתי קוראים את שמה בערבית, שהכוונה היא לא בערבית כמו שאני אמרתי עכשיו, אלא בערב בתפילת ערבית. וכמו שתראו, זה לא בטעות, הקשר בין לוח השנה המוסלמי ללוח השנה העברי הוא מובהק, יש הרבה מאוד הקשרים גם בכל העניין הזה של קידוש הלבנה, גם בהישענות על הירח, ולכן אנחנו נעשה פה, אנחנו נדבר בעיקר כמובן על לוח השנה המוסלמי ועל חודש רמדאן, אבל אנחנו נעשה את ההקשרים המתבקשים ללוח השנה הבבלי, שהוא בעצם היום לוח השנה העברי שאנחנו מסתמכים עליו פה. לפי לוח השנה העברי כמובן אנחנו עכשיו בחודש אדר. לא שומעים, לא שומעים, לפי לא לוח שומעים השנה, את ההרצאה. קודם אמרו לי ששומעים טוב, אז אם אפשר שומעים אולי... מצוין. אוקיי, שומעים שומעים מצוין. מעולה. שומעים כן, אני מצוין. שומע מעולה. בסדר לסדר גמור. את הקול. רק אם אפשר גם שכל אחד ידאג ככה להשתיק ושנוכל לדבר. אני אשתיק את כולם ואז תפתחי לעצמך את ה... בסדר גמור. שומעים ורואים הכל. אוקיי. אז אוקיי, אז כמו שהתחלתי לומר, אנחנו כידוע לכולם בחודש אדר תשפ"ה, לפי הספירה היהודית, לוח השנה העברי, אנחנו בשנת 5785 לבריאת העולם, לפי המסורת היהודית, ולפני שבוע, לא רחוק מתאריך של ראש חודש אדר, בעצם התחיל חודש רמדאן של שנת 1446 להיג'רה, תכף אנחנו נסביר את כל המושגים האלה. למה כתבתי רמדאן עם הצ'אדיק הזאת? אומרים רמדאן עם ד', אבל זה לא בדיוק ד' שאנחנו מכירים בעברית, אלא זה יותר ד' נחצית כזאת, חודש רמדאן, הוגים את זה כמו שצריך, והייצור הזה, האות הזאת ד', היא אות שקיימת רק בערבית, יש כאלה שמכנים את ערבית לכן שפת הדד, בגלל שזה באמת ייצור מיוחד לערבית, ולכן כשרוצים להקפיד על התעתיק, אז עושים את זה ככה, עם צדיק וצ'ופצ'יק כזה, כי גם בערבית כותבים את זה עם צדיק וצ'ופצ'יק. אנחנו נגיד רמדאן כמובן, רק ככה לדעת, כי זה באמת מדויק יותר. טוב, אז אנחנו מדברים, כמו שאמרנו, על הלוח הירחי. אז בואו נסביר קודם כל כמה מושגים בסיסיים. הלוח המוסלמי הוא לוח שנשען על הירח. חודש זה כמובן ירח, כמו שאנחנו יודעים. בעצם מבחינה אסטרונומית, הירח מתגלה ומתכסה לפי הסיבובים
מסביב לכדור הארץ, ומי שנמצא על כדור הארץ, כל פעם רואה אותו במהלך של חודש, בעצם נולד, מגיע למילואו באמצע החודש, וקטן שוב. כל פעם, בהתחלה, ביום הראשון, או אפילו ברגע הראשון, שרואים את הירח בחודש החדש, קוראים לזה המולד. מולד הירח פותח לנו את השנה. יש בשנה 12 ירחים, 12 פעמים שהירח מתמלא ומתחסר. מספר הימים בשנה, אם אני אשאל פה ככה, כנראה שהתשובה הראשונה תהיה 365 ימים. אנחנו צריכים לשים לב ש365 ימים זה מספר הימים בשנה שמשית, כלומר, זה מספר הימים שלוקח לשמש, לכדור הארץ להקיף את השמש. אבל בלוח ירחי יש פחות מ-365 ימים. אם אנחנו נשים לב, אז למשל בלוח שאנחנו מכירים, בלוח העברי, החודשים הם או של 30 יום או של 29 יום, וזה לא מגיע ל-365, זה מגיע לפחות, ולכן פעם בכמה שנים אנחנו מעברים את השנה. ותכף אנחנו נראה איך המוסלמים מתמודדים עם זה, עם הפער בין לוח השנה לבין לוח השנה השמשי בעצם, לשנה השמשית, לבין זה שבסוף הירח, 12 פעמים של מולד הירח לא מגיע ל-365 יום. אנחנו רק ניישר קו באמת מבחינת הזמנים האסטרונומיים, כלומר מה הם הזמנים שנקבעים על פי המאורות או על פי גרמי השמיים. אז קודם כל יממה, כן, הקפה של כדור הארץ סביב עצמו, 24 שעות, חודש, שעל זה אנחנו נרחיב את הדיבור. עוד זמן אסטרונומי שיש לנו הוא עונה, בספרות, במקורות, בספרות המסורתית זה קוראים לזה תקופה. עונה היא בעצם, יש לנו את ימי השוויון, ימי השוויון זה הימים שבהם השמש והירח, היום והלילה, האורך שלהם שווה. אז יש לנו את שני ימי השוויון, ויש לנו את היום שהוא עם האור הכי ארוך, ויום הלילה הכי ארוך. ביניהם יש 3 חודשים כל פעם, אז יש לנו בעצם אביב, קיץ, סתיו וחורף, או כמו שקוראים לזה במקורות המוקדמים יותר, תקופת תשרי, תקופת טבת, תקופת תמוז, ותקופת ניסן. אז בעצם יממה, חודש, תקופה ושנה, זה הזמנים האסטרונומיים, שנגרמים על ידי המאורות, גרמי השמיים. כמובן שהזמן היחיד שהוא לא אסטרונומי הוא שבוע, שזה באמת איזשהו חידוש גדול שהיהדות הביאה לעולם, ובעקבותיה אנחנו בעצם סופרים כולנו, מונים שבועות, 7 ימים בשבוע. אז זה באמת המושגים הבסיסיים, ואנחנו מגיעים בעצם לחידוש של האסלאם. האסלאם היא דת נוסדה בחצי האי ערב, בשנת 570 לפני הספירה, הנביא מוחמד, שהשתייך, אז הוא עוד לא היה נביא, כן? מוחמד השתייך לאחד השבטים החזקים בתרבות הערבית, לשבט קורייש. הוא חי במכה, עיר גדולה שהייתה חשובה עוד לפני האסלאם, תכף אנחנו נראה. והתרבות הייתה תרבות ערבית שבטית. בשנת 570 מוחמד הנביא מתחיל לקבל את ההתגלות של הקוראן, כשהוא היה ובשנת 622 זה נחשב שקרתה, 622 זה שנת ההיג'רה, כלומר ההגירה אחרי כמה שנים, סליחה, בשנת 610 מוחמד התחיל, בשנת 570 מוחמד נולד, בשנת 610 כשהוא היה בן 40, הוא התחיל לקבל את ההתגלות, את הקוראן, שלפי האמונה המוסלמית הוא דבר אלוהים, ובשנת 610 באמת הוא התחיל לקבל את ההתגלות של האסלאם, והתחיל בעצם לקבץ מסביבו מאמינים. במכה היו לו הרבה מאוד מתנגדים, ולכן בשנת 622 לספירה הכללית כמובן,
הוא היגר ממכה למדינה, העיר שסמוכה למכה, שנקרא עד אז ית'ריב, ואחרי שמוחמד היגר אליה, היא נקראת מדינת הנבי, העיר של הנביא. במדינה באמת האסלאם התחיל להתבסס יותר, נהיו יותר מאמינים, אחר כך יצאו לכמה קרבות, לא נאריך פה בכלל בתולדות האסלאם, אבל כשנוסדת דת חדשה, מיד צריך גם לייסד זמן חדש. השליטה על הזמנים היא לכל התרבויות, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, אין כמעט תרבות שנוסדה או שרצתה לציין ולא מנסה לשלוט באמת על הזמנים, זה בתרבות הרומאית ואפילו אחרי המהפכה הצרפתית, ובאמת בכל דת או תרבות, קביעה של הזמנים זה משהו שיש בו הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד זהות, וזה מאוד מאוד חשוב. ויחד עם הזמן החדש שנוסד עם הדת החדשה, אז המוסלמים מייסדים גם לוח שנה חדש. כתוב לנו בקוראן, פסוק, ריבונכם הוא אלוהים אשר ברא את השמיים ואת הארץ ב6 ימים, הוא אשר עשה את השמש לזרוח ואת הלבנה להאיר וקבע לה שלבים, למען תדעו את מניין השנים ואת החשבון. הפסוק התמים הזה יש בו 3 בשורות חשובות וחדשות. קודם כל, דת האסלאם היא דת שמאמינה באלוהים, היא לא דת אלילית, לא צריך לעבוד את השמיים ואת הירח, אלא אלוהים הוא ברא את השמיים ואת הארץ, ולכן הוא עשה את השמש. אז יש פה באמת את החידוש של האמונה באל אחד, את התאוחיד, שהאסלאם מאמין בו על פני הדת האלילית שהייתה בחצי האי ערב, הדת הערבית השבטית הייתה דת אלילית, ובאמת הוא מדבר על זה שהלבנה והשמש הם אלו שקובעים את הזמן, והם אלו שמסייעים לנו לחשב את החשבון של הימים. בעולם שבו האסלאם נוצר, כמובן לא היה ואקום, היו לוחות, המוסלמים בוודאי הכירו את הלוחות שהיו מסביבם. אז היה את הלוח הבבלי היהודי, כן, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, ואלול. המוסלמים ידעו שהיהודים הכירו את המועדים המקודשים של היהודים, את יום כיפור, הם הכירו את זה שהיהודים מקדשים את הירח, הם הכירו שהלוח היהודי הוא גם שמשי וגם ירחי, הם הכירו את הלוח הגרגוריאני, הנוצרי כמובן, שהולך רק לפי השמש, והם הכירו את הלוח הערבי. הלוח הערבי זה בעצם הלוח שהיה של התרבות הערבית שהייתה לפני האסלאם. מתוך זה, מתוך אימוץ של מוטיבים של כל אחד מהלוחות והענקה של זהות חדשה, מוסלמית חדשה, פיתחו את הלוח המוסלמי. חשוב לציין שהלוח המוסלמי, כמו שאמרנו, הוא מתחיל, נקודת האפס שלו, בעצם נקודת האפס של הלוח, בעצם מצהירה ומידע מה חשוב. אז מה חשוב? אז הלוח המוסלמי נקבע לפי ההיג'רה, לפי המעבר של מוחמד ממכה למדינה. חשוב לציין אבל שלא בימי מוחמד נקבע הלוח, אלא כמה שנים אחריו, בימיו של החליף עות'מאן בן עפאן, בין 10 ל-20 שנה אחרי שמוחמד שלט. אז באמת נקבע הלוח ונקבע שמתחילים לספור אותו מההיג'רה, וככה באמת אימצו את הלוח. אז בואו נעשה היכרות קצרה עם החודשים, נעבור על זה ממש ככה בזריזות. גם קודם, אם שמתם לב, אני אחזור רגע, כתוב כאן בלוח הערבי שיש לנו פה 4 חודשים, מוחרם, רג'ב, דול קעדה, ג'ול חג'ה, שזה החודשים החשובים, הקדושים, תכף אנחנו נראה. מוחרם זה החודש הראשון, הוותיקים פה, או בוודאי אולי אפילו זוכרים או מכירים מסמכים, ולא רק מי שוותיק, מי שבאמת מכיר מסמכים עוד מהאימפריה העות'מאנית, יודעים שבמוחרם היה, זה כאילו בתחילת השנה, כל השטרות, כל המסמכים, תמיד היה כתוב
למוחרם, מתי הוא מתחיל, ולפי זה הלכו הרבה מאוד מהחשבונות והשטרות והמסמכים הרשמיים של בעלי עסקים, כמובן גם יהודים ונוצרים וכל מי שבעצם חי בתחומי האימפריה העות'מאנית. החודש הבא זה חודש ספר. בתרבות האסלאמית בעצם זה הייתה, כמו שאמרנו, בתרבות הקדם אסלאמית, כמו שאמרנו, זה התרבות ערבית, תרבות שבטית, היו יוצאים, היו חיים במדבר, היו יוצאים למסעות ביזה ואיסוף, והיו 4 חודשים שבהם היה אסור להילחם ואסור לעשות ככה מלחמות בין השבטים, שזה כמו שאמרנו, מוחרם, שזה החודש הראשון, רג'ב, דול קיידה ודול חג'ם. אז נעבור ככה בזריזות, מוחרם, ספר, רביל אוול זה חודש האביב הראשון, רביל אחיר חודש האביב השני. יש פה התייחסויות לעונות, ועד היום בלוח המוסלמי ככה קוראים לזה, למרות שאנחנו תכף נראה שהלוח המוסלמי לא מעברים את השנה, אבל זה ההתייחסות כי הלוח הערבי היה לוח שהוא שמשי. ג'ומדה אל אולה, חודש היובש, כן, קיץ, ג'ומדה אל אוכרה, רג'ב, מה שיש ברג'ב זה באמת חודש שהוא היה גם מקודש, יש בו לילה שהוא קדוש לאסלאם, יש בו איזה יום ציון שלפי הדעות מוחמד הנביא עשה את המסע הלילי שלו, עלה לשמיים. רג'ב, שעבן, רמדאן, שאנחנו תכף נרחיב עליו את הדיבור, שוואל, דול קאודה, דול חג'. זה ככה סקירה קצרה על שמות החודשים באסלאם, מדי פעם שומעים, טוב להכיר. כמו שאמרנו, חל איסור חמור באסלאם לעבר את השנה. ולמה? כתוב בקוראן, מספר החודשים אצל אלוהים הוא 12, מיום אשר ברא את השמיים ואת הארץ, ו4 מהם קדושים. עיבור השנה אינו אלא הוספה בכפירה, ויוטעו בו הכופרים. שנה אחת יחללו, שנה אחרת יקדשו, וכך יחללו את אשר קידש אלוהים. כן, המוסלמים לא מקבלים את זה, שבני אדם יכולים להחליט להוסיף עוד חודשים, כי אלוהים ברא את העולם עם 12 חודשים, וזה מה שיש. ומה שקורה אצל הכופרים, כלומר אצל כל אלה שהם לא מוסלמים, מה שקורה זה שפעם הם מוסיפים, ופעם הם מוסיפים עוד חודש, ולפעמים זה נכון כאילו, ולפעמים זה לא נכון, ואז פעם ככה מחללים את מה שאלוהים קבע. אז באמת באסלאם יש איסור חמור לעבר את השנה. ולכן החודשים זזים ביחס לשמש, כלומר ביחס לשנה הלועזית, הזמנים זזים. פעם רמדאן יכול לצאת בקיץ, פעם הוא יוצא באביב, אבל חשוב לזכור שבגלל שזה ירח, אז תמיד רמדאן הוא חופף לחודשים עבריים. כאן אני תמיד ככה אומרת, יש הרבה מאוד אנשים ששואלים מתי רמדאן, אנשים שמשתמשים בלוח שנה עברי, לא לומר לא משתמשים ולא מכירים, ומנסים להגיד לך, זה מה-16 למרץ, עד ה-20 וזה, באפריל, במאי. אני אומרת, הוא מראש חודש, כלשהו עברי, מראש חודש אדר עד חודש ניסן. פשוט מאוד, לא צריך להתחיל להסתבך עם תאריכים לועזיים. רמדאן הוא תמיד חופף לחודש עברי, כי גם חודשים העבריים הם לפי הירח, וגם החודשים המוסלמים הם לפי הירח. אז ככה פשוט מאוד, שואלים מתי רמדאן, השנה חודש רמדאן הוא באדר, שנה שעברה חודש רמדאן היה בניסן, לפני שנתיים היה באייר, ככה בגלל שלנו הייתה שנה מעוברת אז זה זז. לפעמים יש שנים שזה סמוך אחד אחרי השני, כשלנו יש שנה מעוברת אז החודשים זזים. ופה אנחנו באמת מגיעים למקום המרכזי שתופס הירח באסלאם. כולם מכירים שסהר הוא הסמל של האסלאם. אז יש לומר שכסמל לאומי, בוא נגיד שיש אותו על דגלים ועל דברים כאלה, אז זה הרבה יותר מאוחר, רק באמת בעת החדשה נהיה, אבל מאז ומתמיד באמת האסלאם היה מזוהה עם הירח, בדיוק בגלל זה, בגלל שהירח הוא זה שקובע את הזמנים. כתוב בקוראן, ישאלוך על מחזורי מולד הירח, אמור הם למען יקבעו האנשים את מועדיהם על פיהם ואת החג'. אין פה טעות, זה לא חג, זה חג', זה העלייה לרגל. אנחנו תכף נזכיר את זה כמובן. לפי מולד הירח נקבעים כל החגים, לא רק רמדאן, לא רק חודש רמדאן, אלא כל החגים שבאים בעצם בזה אחר זה בעקבות הרמדאן. קצת דומה כמובן לחודש הזה לכם, ראש חודשים, מה שקראנו לפני כמה זמן בפרשת שבוע, ותכף נציין את זה גם לקראת ראש חודש ניסן.
החודש הזה לכם ראש חודשים, ומזה קובעים את כל התאריכים של החגים במשך השנה. חוץ מזה, יש גם איזושהי אמונה קצת יותר מיסטית כזאת, או לא יודעת, לאחרית הימים, שעת הדין קרבה ובאה, עוד מעט יחצה הירח לשניים, כן, באחרית הימים, ביום הדין, כמו שקוראים לזה באסלאם, הירח יחצה לשניים, וככה יבדילו בין מישהו כופר באסלאם לבין מישהו מאמין. כמובן שמי שכופר חושב שזה כישוף, אבל מי שמאמין ידע שזה מה שיתקיים. אז ככה חוץ מהאמונה, חוץ מזה שהם באמת נשענים על הירח בשביל לחשב את הזמן, אז יש פה גם עוד איזו אמונה על מה יקרה באחרית הימים. לזה אפשר להוסיף באמת שבעקבות שהאסלאם הוא בסופו של דבר באמת תרבות מדברית, שהירח, בלילות ירח מלא במדבר, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב להתנהלות, אז ככה זה הגיוני גם מבחינה היסטורית, גם מבחינה גיאוגרפית, שהם ייחסו חשיבות מאוד רבה לירח, שככה זורח במדבר ויכול להאיר לכל מי שצריך. אז איך מקדשים את החודש? אני עכשיו אביא פה כל מיני באמת ציטוטים או הלכות מהחדיס. אם עד עכשיו הבאנו פסוקים מהקוראן וגם אחרי זה נביא עוד, הקוראן הוא לפי האסלאם הוא כאילו תורה שבכתב, כן? שלפי האמונה המוסלמית זה דבר אלוהים שהתגלה למוחמד. ואחר כך יש לנו חדיס שהוא מסורות בעל פה, תורה שבעל פה, על כל מיני דברים שקרו, שהנביא אמר, שקרו בזמן של הנביא, והתקדשו לדורות, שיש שושלת מסירה, כלומר הוא מסר לו, שאמר לו, שככה הנביא עשה. וכל המסורות שמהימנות התכנסו לקובץ שנקרא חדיס, וזה באמת וזה האוסף של המסורות שבהם אנחנו משתמשים. עכשיו החדיס, אנחנו המוסלמים, והחדיס הוא מחולק לחלקים ולפרקים לפי הנושאים ההלכתיים, כן, האסלאם הוא דת הלכה, יש הלכות תפילה והלכות השכמת הבוקר והלכות ריבית והלכות מדינה והלכות מלכים והמון המון המון המון, ויש גם כמובן הלכות הצומות, כי רמדאן יש לו הרבה מאוד דינים והלכות, וחלק מהדינים בשאר הצומות, בפרקי הצומות שבהלכה המוסלמית, מתייחסים למולד הירח. אז המסורת אומרת, ראה אדם אחד את מולד הירח והודיע על כך לנביא וקיבל אותו. כלומר, ברגע שמסופר לנו שאיש הגיע, שאמר לנביא, ראיתי את המולד, הנביא אמר יופי, כאילו בוא, ובאמת החליטו שקידשו את החודש. מהמסורת הזאת, באמת יש ויכוח הלכתי, האם אפשר לקדש את מולד הירח, האם אפשר להחליט שהירח מקודש על פי עד אחד, כי כתוב כאן ראה אדם אחד, ועד אחד הוא לא תמיד נאמן, כן? תמיד בדרך כלל גם באסלאם כמו גם ביהדות, צריך שני עדים. לא נלאה, היה באמת ככה, יש איזה פולמוס הלכתי לכאן ולכאן, בסוף הוכרע שבחודשים רגילים צריך שני עדים, כדי להגיד שהתקדש החודש, כדי שמתחיל החודש, שהיה המולד, ולרמדאן מספיק עד אחד. כלומר, רמדאן בגלל שהוא קדוש, בגלל שהוא חמור יותר, אז אפילו איש אחד אומר שהוא ראה את המולד, וכמובן הוא מגיע, כן, הודיע על כך לנביא, כן, מגיע לקאדי או למופתי שיש לו סמכות לפסוק ולהגיד לכולם שהירח שנראה ומתחיל הרמדאן, תכף נראה גם איך הולך התהליך הזה, אז עד אחד ברמדאן מספיק. עוד דיון זה האם נשים כשרות לעדות הלבנה, פה יש לנו גם, יש כאלה שאומרים שכן, יש כאלה שאומרים שלא, אין איזה הכרעה חד משמעית, זה לגמרי לפי מנהג המקום בכל מקום. אז אחרי שעשינו את הסקירה על החודשים והבנו איך מקדשים את החודש ושזה תלוי במולד הירח וכו', אנחנו באמת מגיעים לדבר יותר בהרחבה על הרמדאן שהוא הקדוש בחודשים.
אז אנחנו נסביר באמת מה עושים ומה המנהגים ולמה בכלל הוא קדוש ולמה הוא מקודש ולמה צמים וכל זה, אז תחזיקו חזק, אנחנו נכנסים לרמדאן. אז אני מניחה שהרוב פה יודעים ומכירים, הדבר שהכי חשוב ברמדאן זה באמת הצום. הצום הוא מתחיל בבוקר, כן, בזריחה, מסתיים בשקיעה, בכל יום במשך 30 ימי הרמדאן, ובלילה אוכלים. אבל לא רק לא אוכלים ולא שותים, מה שעוד אסור לעשות ברמדאן, זה לעשן ולקיים יחסי מין, ויש הרבה מאוד מנהגים של מה כן. כלומר, יש הרבה מנהגים לגבי איך נראית הסעודה של סוף הצום, שתכף נתייחס אליה, האפטר. יש אנשים שנוהגים לסיים בכל יום מימי הרמדאן את הקוראן, להגיד אותו פשוט בעל פה, או לא בעל פה, פשוט להגיד אותו כל יום. יש אנשים שנוהגים באמת יותר להתפלל, זה באמת חודש של התחזקות דתית. ולמה כל זה? למה? כי ברמדאן זה החודש שהתחילה ההתגלות לנביא מוחמד. זה הסיבה בעצם שצמים ברמדאן, שזה חודש שהוא יותר של, בוא נגיד שאם יש לנו ביהדות שני דגמים של צומות, כן, יש את צום תשעה באב או צומות החורבן, שזה צום של אבל, ויש לנו את צום יום כיפור, שהוא מהתורה, צום של התעלות, צום של חזרה בתשובה, צום של כפרה, אז רמדאן הוא יותר דומה ליום כיפור. רמדאן הוא לא חודש עצוב, הוא חודש שמח. אם תלכו, יש ממש בלילות רמדאן, יש חגיגות ואורות, וממש ככה, זה חודש שמח, חודש של קרבה לאסלאם, חודש של בוא נגיד התעלות רוחנית או דבקות דתית. לצערנו, ואי אפשר להתעלם מזה, שבמקומות שבהם דבקות דתית נכרכת יחד עם לאומנות, אז אנחנו באמת רואים גם עלייה בניסיונות פיגוע, או בהסתה נגד יהודים, או בכלל נגד העולם המערבי. זה באמת ככה נושא קצת נפרד שאני לא אכנס אליו עכשיו, זה כמובן נושא להרצאה באמת על עניין של האסלאם והג'יהאד וכל זה. אז רק לומר ככה בזה, כי באמת, זה באמת, בוא נגיד, הרבה ממה שאנחנו פה בישראל מכירים את הרמדאן, זה בגלל זה. בגלל שאומרים לנו שיש מתיחות ביטחונית, ובגלל שיש התראות, ובגלל שיש ככה הרבה מאוד כוננות, אז באמת זה קשור לזה שהרמדאן הוא חודש של התעלות, ויש כאלה מוסלמים שחושבים שג'יהאד זאת מצווה שמוטלת על כל אחד, ושצריך לעשות אותה בדמות של הקרבה ומלחמת קודש למען האל וכל זה, והם האנשים שלוקחים את הרמדאן והולכים באמת ככה להפיץ את שם אלוהים בעולם בצורה אלימה ושלילית. הרבה מאוד מוסלמים מתייחסים לרמדאן באמת כחודש של חזרה בתשובה פנימית, כחודש של מאבק ביצר, כאמור, כמו שאמרנו, לא מעשנים, לא אוכלים ולא שותים, לא מקיימים יחסי מין, כן, יש פה איזה הרחקות גם באמת לתת לאנשים מסגרת להתעלות. אז זה ככה באמת על האסלאם. אני מכירה אנשים שבאמת ככה נוהגים כל ימי הרמדאן להתפלל יותר, ללמוד יותר וכו'. מי מחויב לצום? אז גברים בריאים מעל גיל נגיד 10, זה משתנה לפי המנהגים, אבל בגדול גברים בוגרים, וגם נשים מחויבות לצום חוץ מימים שבהם הן במחזור, ואז הן יכולות להשלים את הצום, את הימים האלו, בחודש הבא. ארכן אל אסלאם. אוקיי, רמדאן הוא בעצם חלק מחמש המצוות היסודיות באסלאם, שנקראות ארכן אל אסלאם, כלומר עמודי התווך של האסלאם. נעבור על זה בקצרה. המצוות הן שהדה, הצהרת האמונה, לא אילאללה מוחמדו רסול אללה, אין אלוהים מבלעדי אלוהים, כאילו אללה, ומוחמד הוא נביאו. הצהרת השהדה זה הצהרת האמונה. המצווה השנייה בארכן אל אסלאם זה הצום.
רמדאן, זה ממש אחד מיסודות הדת, ולכן גם מוסלמים שהם לא לגמרי דתיים, מוסלמים מסורתיים, מוסלמים חילונים, משתדלים לצום ברמדאן. יש כמובן כאלה שלא צמים, אבל יש הרבה מאוד מוסלמים שלא מקפידים על שאר המצוות, אבל צמים ברמדאן. המצווה השלישית היא החאג', העלייה לרגל למכה, שהיא כרוכה, היא קשורה לרמדאן, בגלל שתמיד בחג עיד אל אדחא, שהוא החג שבו עולים למכה, הוא תמיד 70 יום אחרי רמדאן. המצווה הרביעית היא זקת, לתת צדקה, והמצווה החמישית היא הסלת, התפילה, 5 תפילות ביום. אז רמדאן הוא באמת נחשב אחד מעמודי התווך של האסלאם, והוא באמת מאוד מאוד יסודי. בתוך כל האסלאם, כמו שאמרנו, בתוך הרמדאן, שכמו שאמרנו הוא חודש באמת מקודש וככה של התעלות רוחנית, יש לילה אחד, לילת אל קדר, שהוא במיוחד חשוב וקדוש, כי אם אמרנו שחודש רמדאן זה החודש שבו התחילה ההתגלות לנביא, אז בלילת אל קדר זה הלילה שבו התחילה ההתגלות. לילת אל קדר הוא תמיד אחד הלילות האי-זוגיים שבסוף החודש, כלומר הוא יהיה או ב-27 לרמדאן או ב-29 לרמדאן, ובלילה הזה באמת מתפללים וככה יש סדר מיוחד. עוד כמה מושגים שחשוב להכיר בקשר לרמדאן, סוחור, מסחרתי ואפטר. סוחור זאת הסעודה שאנשים נוהגים לקום לפני עלות השחר כדי לאכול לפני שמתחיל הצום. המוסחרתי הוא היה בן אדם שמאיר את האנשים, קומו לארוחה כדי שתוכלו לצום, ממש היה עובר ודופק על הדלתות. מי שמכיר גם בכל ישראל בערבית, פה בישראל, שנים הייתה הקלטה של מוסחרתי בבקרים של רמדאן, שדווקא מי שעשה אותה הוא היה יהודי עיראקי, והוא היה ככה משמיע את הנוסח, אומרים משהו כמו קומו המאמינים, קומו לתפילה, קומו לאכול לפני הצום, התקדשו בצום. יש מי שרוצה, אפשר לחפש בספרייה הלאומית, יש המון הקלטות של מוסחרתי, אז היה דופקים על הדלתות, או אומרים ככה, עוברים מבית לבית ומאירים את האנשים להספיק לאכול את הסוחור לפני הזריחה. והאפטר זה יותר מוכר, האפטר זה סעודת שבירת הצום בסוף כל יום, ובסופו של דבר, לאחר שנגמרו 30 ימי רמדאן, אז יש לנו את עיד אל פיטר, חג שבירת הצום. עיד זה חג, פיטר זה כמו אפטר, אותו שורש, שבירת הצום. זה כמובן לא קורה ברמדאן, זה קורה בחודש שוואל, החודש שאחרי הרמדאן, 3 ימים ראשונים של חודש שוואל הם עיד אל פיטר. וכמו שאמרנו קודם, הרמדאן הוא קובע לא רק את עיד אל פיטר, שכמובן זה 3 ימים אחריו, אלא גם את עיד אל אדחא, שהוא החג השני בחשיבותו באסלאם, שהוא תמיד 70 יום אחרי רמדאן. אז אם רוב החודשים, היום גם באמת הרבה מאוד מוסלמים לא מנהלים את הלוח השנה שלהם לפי הלוח המוסלמי, כמו גם הרבה יהודים שלא מנהלים את הלוח השנה שלהם לפי הלוח העברי. אז באמת רוב ההתנהלות היא לפי הלוח הכללי, הנוצרי, הגרגוריאני, האזרחי, איך שיקראו לזה. אבל באמת סביב חודש רמדאן יש חשיבות גדולה למולד הלבנה. בגלל שחודש רמדאן הוא המקודש, אז גם אם בחגים אחרים אף אחד לא באמת יודע מתי המולד ומתי ראש חודש וזה, רמדאן כולם יודעים וכולם מחכים למולד. ועד היום, כמו שאנחנו נראה תכף, מוסלמים מקדשים את הירח על פי הראייה, לא על פי חישוב. כי יש לנו מסורת מהנביא, זה גם, כמו שאמרתי, זה בחדיס, אמר הנביא, צומו על פי ראייתו ושברו את הצום על פי ראייתו, כלומר על פי מולד הירח, הוא קובע מתי הצום והוא קובע מתי נגמר החודש, מתי שוברים את הצום. ואם מעונן, אין אפשרות לראות את הירח בסוף החודש, צומו 30 יום, כלומר מהזמן שראיתם את הירח תספרו 30 יום ותצומו, כלומר בחודש רמדאן כתוב בפירוש אל תכריזו על כניסת החודש עד שתראו את מולד הלבנה, ואז תצומו עד שתראו את המולד שוב. אסור להסתמך על, כלומר אסור להתחיל לצום
לפני שרואים את המולד. המולד הוא קובע מתי יהיה רמדאן. במשך הדורות, די מזמן כבר, כן, זה לא איזה משהו חדש שיש לנו טלסקופ או אמצעים יותר משוכללים לראות את הירח, אז נהיה פולמוס הלכתי. האם מותר לקדש את הירח אם ראו אותו לא בעין, אלא בטלסקופ, או באמצעים אחרים שהיו פעם לפני שהומצא הטלסקופ? האם לראות את הירח באמצעות טלסקופ זה נחשב לזה שראו את הירח ושאפשר לקדש את החודש? אז מוכרת מאוד האמרה, אנו אומה אנאלפביתית, אין אנו כותבים ולא מחשבים את החודש. עכשיו, אנאלפביתית זה נשמע לנו כמו איזה משהו שלילי, אבל יש לומר, גם זה קצת נושא אחר, אבל יש לומר שבאסלאם מאוד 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 מקדשים וככה נותנים כבוד ללימוד בעל פה, דיבור בעל פה, ללזכור בעל פה, בניגוד אולי באמת לדת היהודית שמקדשת את המילה הכתובה. באסלאם מאמינים שכתב יכול להשתבש, ומסורת נשמרת בעל פה. גם כשעומדים במסגד, והדרשן נותן את החוטבה, את הדרשה, ומקריא פסוקים מהקוראן, הוא אומר אותם בעל פה. ולכן בעקבות זאת אנחנו לא מחשבים את החודש, כן? לא עוסקים בחישובים, אנחנו נשארים במסורת שלנו שמחשבים לפי המולד, לפי מה שראו בעין, כי כמובן בזמן של הנביא לא היו טלסקופים ולא היו אמצעים. אבל הנה אתם רואים תמונה שצולמה לפני שבועיים מהר הבית, שמחפשים את המולד עם טלסקופ. אז מה קרה? מה שקרה זה שכמו כל דבר יש מחלוקת הלכתית. יש כאלה שאומרים שבוודאי שאפשר, בגלל שהזמנים השתנו ויש לנו עכשיו אמצעים משוכללים ואין שום סיבה לא להשתמש בהם. זה שאצל הנביא לא היה, זה לא אומר שאי אפשר להשתמש בהם כשהם נמצאים לנו היום. ולכן פה למשל, פה בירושלים, המופתי הפלסטיני, מקדשים את הירח, מחפשים את המולד עם טלסקופ. ויש מקומות שעדיין לא זה, אומרים זה ככה קיבלנו, אין סיבה לשנות, ומקדשים את הירח רק אם ראו אותו בעיניים. מאז שיש מוסלמים במדינות לא מוסלמיות, בצפון אמריקה, באירופה, כן, זה ממש תופעה של בעיקר עשרות השנים האחרונות נגיד, ממלחמת העולם הראשונה בגדול, אבל בעיקר באמת ככה זה סיפור של 80 שנה, שיש גלי הגירה מאוד מאוד גדולים למדינות אחרות, שאו שהן באמת מעוננות, או שלא רואים שם טוב את הירח, או שרחוקים ממוקדי הפסיקה באסלאם, ממצרים, מסעודיה וכו'. אז באמת המועצה האסלאמית לפסיקת הלכה, שהיא הגוף שפוסק למוסלמים שגרים באירופה, הוציאו פסק, זה היה עוד בזמנו של יוסף אל-קרדאווי, שהוא היה באמת גדול הפוסקים באסלאם הסוני, הוציאו פסק שמוסלמים שגרים בצרפת או בארצות הברית או בשוודיה או לא יודעת מה, יכולים לחשב, יכולים ממש כן להחזיק חישוב. אבל פוסקים אחרים אמרו, גם הם לא יכולים לחשב, אלא לעשות לפי הזמנים לא מה שקורה שם, אלא מה שקורה בסעודיה או במצרים או באיראן, כאילו במוקדי הפסיקה. אז זה ככה גם עוד באמת איזה פולמוס לגבי החישוב ולגבי הטלסקופ. אנחנו יודעים שבלוח היהודי שנים כבר יש חישוב, כבר יש לוח. אנחנו אמנם אומרים בכל חודש בבית כנסת מתי יהיה המולד, אבל אנחנו בעצם מקדשים את החודש לפי הלוח ולא לפי המולד, כן? אף אחד פה לא מקבל, לא יושב בית דין ומקבל עדים שראו את הירח, ויש אומרים שגם בזמן שרבן גמליאל היה מקבל את העדים, כבר אז גם היה חישוב וידעו בדיוק מתי צריך שיהיה החודש. אז ככה באמת יש פה עוד איזה הבדל. ואם דיברנו על רבן גמליאל, אז אנחנו נזכיר פה באמת לגבי השאלה המהותית של מי קובע את הזמן. כמו שאמרנו, קביעת הזמן יש בה הרבה מאוד כוח וסממנים חזקים מאוד של זהות ושל שייכות, ולכן אנחנו נזכיר את המשנה היפהפייה הזאת, ונראה מה קורה בהקשר הזה באסלאם.
דמות צורות לבנות היו לרבן גמליאל בטבלה ובכותל בעלייתו, שבהן מראה את האדיוטות, ואומר, כזה ראית או כזה כן, באים עדים לרבן גמליאל, הנשיא, והוא בוחן אותם, מה הוא ראה. מעשה שבאו שניים ואמרו, ראיינו שחרית במזרח וערבית במערב, אמר רבי יוחנן בן נורי, ידי שקר, אבל רבן גמליאל קיבל אותם, כי ככה היה מקובל אצלו, שכשבאים עדים, אז מקבלים אותם. ועוד באו שניים ואמרו, ראיינו בזמנו, ובלליבו לא נראה, וגם אותם קיבלן רבן גמליאל. כן, יש שם איזה דיון הלכתי במשנה, איך זה יכול להיות, הם עדי שקר וזה, ורבי יהושע, כן, רבי יהושע חולק פה על רבן גמליאל, ואומר לו, ואומר לרבי דוסא בן ארקינס, רואה אני דבריך, אתה צודק, כאילו זה שרבן גמליאל קיבל אותם ואמר שנכון, החודש מקודש וזה, הוא טעה, ואתה צודק. אז יש לנו פה מחלוקת גדולה בין רבי יהושע לרבן גמליאל, מתי הזמן, על הזמן, מתי החודש. שלח לו רבן גמליאל, גוזרני עליך שתבוא אצלי במקלך ובמעותיך, ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונך. כלומר, רבן גמליאל אומר, אנחנו לא מקבלים את זה שיהיה חילוק, אנחנו רוצים לוח אחיד, זמנים אחידים, ואומנם לפי החשבון שלך יום כיפורים יהיה זה, אני גוזר עליך, שתחלל אותו, שתבוא אליי, כן, עם הכסף, עם הזה, תעשה ממש תחלל את יום הכיפורים, בשביל שכולם ידעו שהזמן הוא אחיד, שאין חילוקים. הלך ומצאו רבי עקיבא מצר, כן, את רבי יהושע, ורבי עקיבא אומר לו, תשמע, כאילו, אין מה לעשות, מה שרבן גמליאל קובע, זה מה שיש לנו, כאילו, כמו שכתוב, בין בזמנם, בין שלא בזמנן, אין לימודות אלו, גם אם טעינו, ברגע שבית דין החליט, אנחנו צריכים להתיישר. אותו דבר הוא מקבל תשובה גם אצל רבי דוסא בן ארקינס, אומרים לו, אנחנו לא דנים אחרי בית דינו של רבן גמליאל, כי אם אנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים להתחיל לערער אחרי כל בתי הדין שעמדו. ואכן, בוא נגיד, שיא העלילה, רבי יהושע נוטל מקלו ומעותיו, הולך ליבנה, לרבן גמליאל, ביום שחל, יום הכיפורים להיות בחשבונו, כן, רבי יהושע יודע שרבן גמליאל טועה, ובכל זאת הוא בא ומקבל עליו. עמד רבן גמליאל ונשקו על ראשו, אמר לו בוא בשלום רבי ותלמידי, רבי בחוכמה ותלמידי שקיבלת את דבר. אנחנו רואים פה בעצם שזה כמובן מתוך מסכת ראש השנה שעוסקת בכל הנושא הזה של קידוש החודש ומולד הלבנה וכולי. בעצם אנחנו רואים באמת שככה בהלכה היהודית יש הרבה מאוד חשיבות לקביעה אחידה של הזמן, שכולם יחגגו ביחד את פסח ואת ראש השנה ואת יום כיפור, ושיהיה באמת לוח אחיד לכל תפוצות ישראל. אבל באסלאם זה לא ככה. באסלאם יש לנו קודם כל, כמו שאמרנו, שלא יודעים עד הרגע האחרון, עד היום, מתי יהיה המולד, שזה קצת דומה באמת לזמנים שהמשנה מתארת, אבל באמת זה היה אולי אחת הסיבות שקבעו לוח, כן, שישראל התחילו להתפזר וככה, וקבעו לוח כדי שיהיה אחידות. ובאסלאם כותרת שצילמתי מהאתר מסרי אל-יום, כן, אתר במצרים, מכ"ט בשבט, יומיים לפני המולד, או יומיים לפני שאמור להתחיל רמדאן, והכותרת היא מתי יתחיל הצום ומהו תאריך של כאילו של עיד אל פיטר, של סוף הצום. לא יודעים, עד שרואים את המולד, לא יודעים מתי הוא יתחיל. ולאחר יומיים, יש לנו ממש חדשות, ממש ככה מפרסמים את זה כמובן, כדי שכולם ידעו, לא מסיעים מסעות כבר, אבל הנה מודיעים בטלוויזיה, סעודיה מודיעה שנראה ירח, ולכן הרמדאן מתחיל. ובהמשך הכתבה, אני כמובן יתרגם, יש לנו פה ככה, הכותרת המשנית זה מועד חודש רמדאן. אז זה הולך ככה, לפי החישוב האסטרונומי, כן? לא לפי הלוח הזה, בהתאם לחישוב האסטרונומי. מולד הרמדאן בשנת 1446 להיג'רה, כלומר השנה הזאת, יהיה ביום שישי בבוקר, הם משתמשים בו בתאריך הלועזי 28 בפברואר 25, כדי שכולם ידעו למה מתכוונים, כי כמו שאמרנו, הרבה מאוד מוסלמים לא באמת עוקבים אחרי הלוח המוסלמי, בשעה 2:47 בבוקר בדיוק, לפי שעון קהיר, זה כמובן כמו שאמרנו זה כאמור ממצרים. אז באמת יש כאן התייחסות לחישוב האסטרונומי כמו שאמרנו, ויש פה מימד של חוסר ודאות עד הרגע האחרון, עד היום האחרון, לא יודעים מתי
זה יהיה. יש כאן דיוק בזמן המולד שהוא שונה מהחישוב היהודי. המולד עכשיו של חודש אדר לא היה ביום שישי בבוקר בשעה 2:47, הוא היה בזמן אחר, אבל אני לא יודעת כאילו פה להכריע, יכול להיות שהמולד היהודי, בגלל שכמו שאמרנו אנחנו כבר מסתמכים על חישוב ולא באמת אף אחד רואה, אז אולי זה זז טיפה, אולי בכל מקום רואים טיפה אחרת, אבל בכל מקרה באסלאם מודיעים בדיוק מתי ראו את המולד, ולמחרת המולד מתחיל החודש, ופה כתוב שבמצרים ובעקבות זה בכל העולם המוסלמי יכול חודש רמדאן ביום יתחיל בשבת וכו'. זה יפה מאוד שמצרים מפרסמת ושסעודיה מפרסמת ושכל האסלאם הולך אחריהם, אבל בפועל זה לא ככה. כמו שאמרנו, באסלאם לא כל כך חוששים מזה שאנשים בכל מיני מקומות שונים יחגגו את החג בהפרש של יום, וזה מה שקורה. יש מדינות שהחליטו שראו את המולד, שהפוסקים, כלומר המועצה האסלאמית, או בכל מדינה זה נקרא טיפה שונה, מפרסמים את הפסק, מתי ראו את המולד. יש כאלה שאמרו השנה, יש כאלה שאמרו שראו אותו בשבת, יש כאלה שאמרו אותו ביום שישי, ולכן בהתאם חלק התחילו את הרמדאן בשבת, חלק התחילו אותו ביום ראשון. אבל אם אנחנו מסתכלים על המפה של המדינות, אז אנחנו רואים שהמחלוקת היא לא הלכתית לגמרי. אם אנחנו מדברים אפשר לעשות איזו חלוקה, כן? העובדה היא שבמצרים ובמדינות שיעיות היה מולד ביום מסוים, בשבת, ובמדינות הסוניות היה ביום אחר. מצרים היא כמובן לא מדינה שיעית, שלא נתבלבל, פשוט שמצרים היא רוצה לבסס את הסמכות שלה מול סעודיה. סעודיה היא כאילו נחשבת המדינה הסונית המוסלמית שיש בה את הפוסקים הגדולים, את גדולי הדור וכו', ומצרים רוצה, היא תמיד ככה במאבק מול סעודיה על השליטה ועל הסמכות ההלכתית בעולם הסוני, ולכן היא תמיד איכשהו משום מה, תמיד המולד בסעודיה ובמצרים הוא לא באותו יום. וכמובן שבמדינות השיעיות לא הולכים לפי סעודיה, באיראן, בעיראק, בלבנון, ככה באזורים השיעים, כמו שכתבתי יש מדינות מעורבות, אתם יכולים לראות. בקיצור, יש לומר, להדגיש שהמחלוקת, כלומר כשפוסקים את ההלכה, אז הם לא כותבים שהמולד הוא פה בגלל שבאיראן אמרו ככה אז אנחנו אומרים הפוך. לא, הם אומרים אנחנו ראינו את המולד היום. אבל בפועל יכול להיות מאוד, כמו שאמרנו, יש הרבה מאוד כוח לקביעה של זמן, ולכן בהרבה אתרים וככה בדיבור ברחוב, אז הרבה פעמים מכנים את זה מולד פוליטי, כלומר איך כל מדינה מחליטה, לפי מי היא הולכת, לפי איזה פוסקים, ובאמת מדינות חוגגות את הרמדאן בהפרש של יום אחת מהשנייה, ואחר כך גם את החג. ורואים את זה במיוחד במדינות מעורבות, למשל פה בישראל יש חלק מהפלסטינים שהולכים לפי סעודיה, וחלק שהולכים לפי מצרים, וחלק, יש מופתי פה גם בישראל, כאילו מופתי פלסטיני כמובן, וככה יש כל פעם לפי הזהות שלו, אז זה משתנה. ובאורח פלא, ככה הזמנים משתנים, ויכול להיות פה שיש מקומות בתוך מוסלמים בישראל או בלבנון, בתימן, שחוגגים בהפרש של יום. יכול להיות שבסוף חודש רמדאן, ביום אחד חלק מהמוסלמים כבר יהיה להם את החג, כאילו יסתיים הצום וזה, ואחרים עוד לא, רק למחרת, וזה בסדר, האסלאם מקבל את זה בשוויון נפש, לא גוזרים על אף אחד לבוא במקלו ובמעותיו ביום הכיפורים שלך להיות בחשבונו, אלא באמת מבחינת האסלאם זה מתקבל ככה, כי בגלל שבאמת כל אחד לפי החישוב ולפי המולד וזה, אז מקבלים את זה שיכול להיות הבדל. כתבתי כאן בסוגריים רק שעון קיץ, כי באמת זה עוד איזה סתם אנקדוטה חמודה, ששנה שעברה למשל, הרי בישראל יש חוק שתמיד מעבירים את שעון קיץ עכשיו בשנים האחרונות, בסוף חודש מרץ, נכון, בתחילת חודש אפריל, מעבירים לשעון קיץ. שנה שעברה רמדאן יצא בדיוק בניסן,
ובדיוק אז העבירו את שעון קיץ, והחליטו ברשות הפלסטינית שלא מקבלים את השעון של ישראל, כי בגלל רמדאן לא רוצים להקשות על עצמים, ורק העבירו את השעון לשעון קיץ חודש אחר כך, וזה יצר כאילו תופעות מדהימות, שאנשים יצאו לעבודה, כאילו אפילו פה במזרח ירושלים, כן? במזרח ירושלים אנשים כאילו היו לפי השעון הערבי, והגיעו לעבוד במערב ירושלים לפי השעון קיץ וחורף, וזה יצא ממש, כאילו זה היה ממש ממש בלגן, סתם ככה מעניין להכיר את זה ולדעת את זה. לסיום, אנחנו נדבר על תותח הרמדאן, שזה עוד ככה משהו חמוד להכיר. חמוד, לא יודעת, משהו מעניין, משהו חשוב. באמת יש ככה מסורת כבר הרבה מאוד שנים, שאם אמרנו שעמוס החרטי בבוקר מזכיר לכולם שצריך לקום כדי לאכול משהו לפני שעולה השמש, אז בסיום היום, בשקיעה, יש תותח שיורים כדי להגיד לכולם שנגמר הצום ואפשר להתחיל לאכול. אז יש לנו פה תמונות, התמונה הזאת היא מתימן, וכאן יש לנו פה בתמונה שחור לבן ליד ככה ביפו, עם התותח של הרמדאן. בירושלים יש מסורת למשפחת סונדוקה, אנחנו רואים פה את רג'אי סונדוקה, שיש להם מסורת עוד מימי האימפריה העות'מאנית, כבר 150 שנה, שהם אחראים, יש להם את הסמכות להפעיל את תותח רמדאן. רג'אי הוא דור שלישי למסורת הזאת, והוא בכל ערב מימות הרמדאן הולך, במקום ככה ללכת הביתה לאכול ולשבור את הצום עם המשפחה שלו, הוא הולך פה לאיפה שנמצא תותח הרמדאן בירושלים, שזה בבית הקברות המוסלמי שליד שער הפרחים, באב א-זהירה. הוא הולך ובאמת מפעיל את התותח כדי שכולם ידעו שנגמר הצום. אבל האמת היא שהוא לא מפעיל אף תותח, כי משנת 1987, מאז תחילת האינתיפאדה הראשונה, אז נאסר השימוש בתותח רמדאן, ומאז בעצם מה שעושים זה שיורים זיקוקי דינור, אבל הוא מדביק את הזיקוק לתותח, וככה זה נראה, כאילו שיורים בתותח, אבל באמת ככה מבחינה ביטחונית, וגם להפחית את כאמור זה התחיל בימי האינתיפאדה הראשונה, שבאמת היה הרבה מאוד ככה פחד ומתח ולחץ ברחובות, ולא רצו אז המשטרה החליטה שקבעה שיותר לא יראו בירושלים בתותח של הרמדאן האמיתי, אלא יראו בזיקוקי דינור. אבל בכל זאת זה עדיין קורה, וכל ערב הוא מגיע שם לבית הקברות יחד עם ליווי של איש מג"ב או איש משטרה, או כל פעם מה שמחליטים. כל ערב, ככה הם שניהם הולכים, הוא ואיש הביטחון, ככה לוודא שהכל נעשה כמו שצריך, ושלא חס וחלילה מתחילה פה איזו התלהמות, ורג'אי יורה בתותח הרמדאן. פה אנחנו רואים ככה ממש בבית הקברות, רואים את התותח בפעולה. אז זה הסיפור של תותח הרמדאן הירושלמי. אני מניחה שיש הרבה מאוד ירושלמים ששומעים את התותח מדי ערב, אז זה ככה גם מסמל את זמן השקיעה וגם את הזמן של האפטר. באפטר, שזה סעודת סוף הצום, נוהגים לאכול תמרים, אורז, שזה גם ככה לפי המסורת דברים שהנביא נהג לאכול. ואחרי שדיברנו על לוח השנה המוסלמי ועל החודשים ועל הקביעה של הזמן ועל הירח ועל הרמדאן ועל התותח, לא נותר לנו אלא לאחל רמדאן קרים, שזה הברכה שמאחלים, כן, רמדאן מכובד או משהו כזה, ולהגיד לכם תודה על ההקשבה, ואני חושב שאנחנו פותחים לשאלות, או אם יש בצ'אט, איך ננהל את זה, מה את מציעה? אני אעשה אנמיוט לכולם, או שאת רוצה לקרוא קודם את השאלות? אפשר לנסות לקרוא את תתחילי עם הצ'אט אולי בקצרה, ואז אחר כך אני אפתח את בסדר, טוב, אני רואה שיש פה לא מעט, אז אני אנסה, כנראה זה היה במשך ההרצאה, אז לא הסתכלתי, אז עכשיו אני יענה על כולה למה שאני אספיק.
אז כן, יערה שואלת מה זה סורה, אז כן, נכון, ענו כמו שנכון, סורה זה פרק, פרשה בקוראן. כן, יפה, עניתם, כל הכבוד. איך תחילת החודש יכול להיות שונה במשהו? אני לא בטוחה שאני מבינה את השאלה. מה לגבי הנוסחים השונים של הקוראן? וואו, זו שאלה לגמרי בנושא אחר. אין כמעט נוסחים שונים של הקוראן, טוב, על איחוד הנוסח והאחדת הנוסח זה באמת נושא אחר, אז אם אנחנו ככה נראה שבמקרה נשאר זמן, אז אנחנו נדבר על זה. נכון, אני תדביר שאין נוסחים מוכרים שונים, נכון, יש אחידות בנוסח, קוראים לזה האומהות, שזה ככה נוסחים המוכרים ושעברו מדור לדור. לגבי יולדות ומניקות בצום, אז יש להם באמת גם דינים משלהם. לגבי, כמו שאמרתי, אני מניחה שזה היה בהקשר לזה שנשים שהן בימים של המחזור הן לא צריכות לצום. אז גם ליולדות ומניקות יש כמובן דינים משלהם, שהרבה פוסקים מתעסקים איתם בימים שלפני הרמדאן. מקבלים המון שאלות לגבי כל אחת והמצב שלה. האם לאסלאם הלא ערבי יש את אותם מנהגים והלכות, או שלערביות יש משמעות בעיצוב המסורת? אני רואה שכבר ענו פה אחד לשני, אז אני ממש מה אומר? אין קשר. רגע, שנייה, פספסתי את זה. אין קשר, ערביות זה לאום. בקיצור, כל מה שאנחנו אומרים פה זה אסלאם. ערבים שקיבלו על עצמם את האסלאם עושים את הדברים האלה. מוסלמים שהם לא ערבים, כמובן גם. מי שהוא לא מוסלמי, ערבי לא מוסלמי או לא מוסלמי בכלל, זה לא רלוונטי אליו. כל מי שהוא מוסלמי, זה מתייחס אליו, כל ההלכות וכל המנהגים לגבי הרמדאן. יש זרמים שונים, זה נכון, אבל רמדאן הוא בהחלט משהו, זה המולד היהודי בפער של יומיים. אני כאמור לא נכנסתי לזה, אני רק רמזתי שכנראה זה קשור לזה שאנחנו מחשבים ולא באמת מסתכלים על הירח. מה עוד? תודה. מה פירוש המילה רמדאן? לא אמרנו את זה באמת כשהתייחסנו, כתבתי את זה ברשימה של כל החודשים של השנה. רמדאן, אני חושבת שכן אמרתי את זה אולי. בקיצור, זה חודש של יובש, בגלל שבלוח הערבי הוא היה יוצא תמיד בקיץ. בטח מוכרת לכם המילה העברית רמץ, שזה של אש, גחלים שנשארים מאש, שזה באמת היובש הגדול או האש שהשמש קופחת. אז כן, למזלם של המוסלמים, הלוח עכשיו הוא זז כל פעם, אז לא תמיד רמדאן יוצא בחודש האש הגדול, אבל כשהוא יוצא אז זה באמת יותר קשה לצום. אז רמדאן זה באמת חודש היובש הגדול, ולכן אגב רמדאן, שאמרתי לכם שעושים את זה עם הצדיק, אז בגלל שבאמת בערבית יש את האות המיוחדת הזאת, הדד, שזה בעצם סוג של צדיק. מה עונים לרמדאן קרים? אז הנה, אמרו יופי, מולד פוליטי זה מסתיר את הסתירה בין המולד היהודי למוסלמי, זה לא מסביר את הסתירה, בגלל שכאמור המולד היהודי הוא מסתמך על חישוב, ולא על הלוח. תודה, כל מיני תודות. אני רואה כאן בבודפסט מוסלמים שמתנהגים בדיוק כמו בירושלים, זה מרתק ממש. א', מגניב שהתחברת מבודפסט, וזה נכון, אני בדוקטורט שלי אני כותבת על זה, על מוסלמים שחיים במדינות אירופאיות, אני בדיוק מתייחסת לזה, שהרבה מבחינת הזמנים, גם אגב ליהודים וגם למוסלמים, בגלל שהזמנים באירופה ובמיוחד במדינות צפוניות הם מאוד משתנים, ונגיד למשל כשיוצא רמדאן, לפעמים יוצא שיש 20 שעות צום ו4 שעות לילה. אז הרבה פעמים פוסקים אומרים שהתייחסו שמוסלמים שחיים במדינות כאלה באירופה, בצפון אירופה, הזמנים שלהם, הם מתייחסים לזמני סעודיה, או למדינה שהם באו ממנה, לא משנה, טוניס, איפה שהם היו, הם הולכים לפי הזמנים, גם אם זה לא תואם את זמני הזריחה והשקיעה, זה חלק מהדרך להתמודד עם השינויים בזמנים שיש במדינות שונות. גם בפסיקה יהודית זה רווח לגבי כניסת שבת ודברים כאלה, לא ניכנס לזה עכשיו, שלפעמים רבנים פוסקים אומרים
שפשוט ילכו לפי הפסיקות בסעודיה או במדינה המוסלמית שהגיע מהם. האם אורכו של חודש מוסלמי משתנה בהתאם למולד הירח? בוודאי. מה עוד? כן, כל עם וינטו בחיר, נכון, זה וינטו בחיר, זה הברכה שגם אומרים, שתהיה שנה טובה ככה. הבנתי שיש מחלוקת מתי מוחמד צם בשבוע הראשון או האחרון של חודש הרמדאן, ולכן החליטו לצום את כל החודש, זה נכון או שטויות. המנהג שבסופו של דבר התקבל לצום את כל החודש הוא מאוד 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 קדום. יכול מאוד להיות שהמנהג לצום ברמדאן הושפע גם מזה שהמוסלמים ראו את היהודים שבסביבתם שיש להם את הצום המקודש, אולי הוא בהתחלה זה היה במוחרם, בסוף זה נשאר רק באמת בשביל השיעים, לא ניכנס לזה. זה לא קשור למתי מוחמד צם, זה בעיקר באמת קשור לאיך התפתחו המסורות באסלאם, אבל מאוד מאוד קדום כבר נקבע שזה יהיה חודש שלם של צום. הגענו ל9, אז אם יש ממש עוד איזו שאלה קצרה, ואם לא, אז אנחנו נגיד ערב טוב, ונקווה שרמדאן יהיה באמת רק חודש מבורך, ולא יביא עלינו חס וחלילה תופעות מצד מוסלמים אדוקים במיוחד, שגם לוקחים את האדיקות שלהם ומפנים אותה כלפי לא מוסלמים. אז שיהיה רמדאן קרים, ואם עוד שאלות אז ניפרד. תודה רבה. תודה רבה תהילה על הרצאה נהדרת. תודה רבה, לילה טוב לכולם.